והוא מעיריית קריית אתא, סייע כיתתי, בית ספר תמיר. אל תסתכל על הרגע, תמיד תלמד לחלום. כך הוא נוהג לומר לתלמידיו. בעל רצון עז לסייע לילדים בסיכון, ורואה בעבודתו שליחות חינוכית וחברתית. את המגן יעניק לך השר אלי ישי. שכמו שאתם רואים את מיכל מתלהבת כמו ילדה ומספרת על התלמידים שלה ועל הצוות שלה ועל מה שקורה בבית ספר, אז כך אנחנו, אני אומרת כהנהלה של העירייה וכל מי שהספיק להכיר אותה, מתלהבים לאן היא הביאה את בית הספר הזה ואיך שהוא היה באמת בסכנת סגירה ואיך שהמקום בכלל פיזית וחינוכית וכל מה שאתם לא רוצים, איך הוא נראה היום, שזה באמת מקום שמתאים להגיע אליו, וזה באמת הרבה בזכות מיכל. ובכלל, הקטע עם מרדכי. עם מרדכי, מיכל, כמובן, כל מנהל היה רשאי להמליץ על עובדים מצטיינים. וכל המנהלים, הממונים שממליצים מופיעים לפני הוועדה. יש ועדה עירונית ויש ועדה ארצית. אז מיכל כמובן הופיעה בוועדה העירונית, שזה מנכ"ל, אני, מנהלים. היא ניהלה את הוועדה, תגדירי. מי? היא ניהלה את הוועדה. כן, שזה צוות קבוע, ואנחנו מצטרפים כל שנה נציג של עובדים, נציג של מנהלים, שזה יהיה יותר. וכמובן מיכל הצליחה לגבור באיך שאנחנו לא הכרנו את מרדכי, וזה מאוד תלוי איך מציגים את הבן אדם. יש עובדים שאנחנו מכירים, שנורא קל לנו לנהל את הישיבות האלה כשאנחנו מכירים עובד. אז בסדר, אז בוא נגיד את הרוב, אני חושבת שמרדכי הוא היחיד, אני כמעט 15 שנה מרכזת את הנושא הזה, אני חושבת שהוא היחיד שלא הכרתי, אני וגם לא המנכ"ל. אז אם שנינו לא, אז בטח לא גם השאר. אז תראו לכם את מיכל יושבת ומספרת על מרדכי, אנחנו מקבלים כמובן לפני כן כתוב את הכל, תמצית, והיא מספרת ובכזאת התלהבות, ובכלל לא היה ספק. אחרי זה יש הצבעה שכל אחד מצביע ומנקד בניקוד על כל אחד מהמועמדים. ועובדה שהצליחה לשכנע את כולנו, שלא הכרנו את מרדכי, שהוא באמת, שהוא הראוי. לא, זה השלב הראשון, עוד חכה. זה עוד בלשכת זה לא, אני מדברת כרגע על הפנימי. זאת בעירייה. אז הוא נבחר כעובד מצוין של העירייה, ואחר כך יש מה שנקרא לארצי. אנחנו משתתפים בתחרות הארצית, שהיא במסגרת של מה שהיינו היום. ואז מופיעים בפני ועדת קבלה של אלה שהזכירו אותם, דניאל פאר, כל אלה שישבו בשורה ראשונה, הם חברי הוועדה. שממש ועדה מאוד מכובדת. אז פעם ראשונה מיכל ואני הופענו, ואתם צריכים לראות איך היא מכרה את מרדכי, חבל על הזמן. לפני כן כמובן אנחנו שולחים חומר, תמונות והמלצות וכל מיני, כל החומר שקיים על העובד. הם בדרך כלל מעיינים, וכשאנחנו מופיעים, נציג של כל ארגון שמופיע, אז יש להם כבר חומר רקע. אז זאת באה עם מזוודה, עם לפטופ, עם רמקולים, עם מה עוד היה שם? אין דבר כזה, אני 15 שנה שם ואין דבר כזה, אין להם גם זמן, אנשים מחכים. יש לך 10 דקות להציג את המועמד. אז קודם כל, מאוד יפה הצגנו אותו. אני כמובן כבר ממיכל למדתי להכיר אותו, ובחרתי אותו. מיכל כמובן הרחיבה והוסיפה, וזה כבר הרשים. ואני אמרתי למיכל, יש לי תחושה, מתוך, באמת, רוב הפעמים שאנחנו הגענו למקום הזה, והצגנו את העובדים שלנו, זכינו במקומות ראשונים, לא תמיד בפרס הנשיא, זה רק פעם רביעית. אבל אמרתי למיכל, תשמעי, אני אגיד לך שנצא מפה, לאן מגיע מרדכי. וזה מה שהיה, לא יכולתי להבטיח לה שהוא יגיע לנשיא, אבל אמרתי לה, תראי שהוא יזכה במקומות הראשונים. כי אני מכירה את האנשים ואני יודעת איך הם מתרשמים.
קיצור, היא הוציאה, אז היא אומרת להם, אני יכולה רגע, פתאום הם רואים שהיא מוציאה איזה מזוודה ומפרקת רמקולים תוך כדי דיבור. היא עוד לא שאלה אם מותר. וזה, והם, לא, אין זמן, אין זה, 2 דקות. בקיצור, והיא תוך כדי מדברת, היא לא מפספסת את הזמן שנתנו לה. בקיצור, היא מראה להם את התמונות, והם כבר, זה כל כך חיתק אותם, והיא כל כך שכנעה אותם שלא יעזור להם, כאילו, די, הם נכנעו, אז הם כבר צפו והם התלהבו, ואני רוצה להגיד לכם שזה הוסיף המון. אז זה היה בפעם ההיא, בפעם השנייה... פעם השנייה אמרו לי שאני לא אדבר. לא. בפעם, אז ברגע ש... הם אמרו לי ככה, פעם ראשונה את הצגת את המועמד, עכשיו המועמד פה. אז עכשיו רק הוא מדבר. לא, אז אם מגיעים לשלב כזה, אני מקבלת התראה, נגיד חודש אחרי, הם אומרים פחות או יותר לאיזה מקום מגיע המועמד. אז איך שהם התקשרו אליי ואמרו לי שמזמינים אותו גם, אמרתי, זהו, את מי שמזמינים בדרך כלל מגיע לנשיא. אז הם רוצים להזמין את העובד, ואז הבאנו את מרדכי, וכמובן הם כבר זכרו את מיכל. אז הם אמרו לה, הפעם את לא מדברת, אנחנו רוצים לשמוע אותו. אבל זה גם היה מאוד מרשים. ובסך הכל אני רוצה להגיד לכם שאנחנו מאוד נהנים לעבוד עם מיכל. ועכשיו המנכ"ל התקשר לשאול איך היה. אז אמרתי לו, סיפרתי לו על שנכרז על מלכת הפריזה, ואמרתי לו, אתה יודע ששלחתי את מיכל לדניאל פאר. הוא אומר, היא הלכה בטוח. אמרתי לו, כן, היא הלכה, אבל הוא שכח להגיד בסוף. אתם לא יודעים אבל. לפני שהתחיל הטקס, אמרתי למיכל, תקשיבי, דניאל פאר שם, תקשי אליו, ותגידי לו אם כבר מלכת היופי גם מכירה את האתר, שיזכיר את זה. שיגיד שמלכת היופי שני חזן שמגישה. היא דיברה איתו, והוא אמר לה, בסדר, אני אשלב את זה, והוא שכח. זה עבר, בסדר היום, איך זה עבר? לדעתי הוא שכח. היא עוד מוציאה במכתב. זהו, אז... יהודית, את שכחת פרט חשוב. שמה? שאנחנו יצאנו בפעם השנייה, והיא הייתה משוכנעת, זהו, אנחנו זוכים בטוח. יושבים שם כמה בנות בחוץ מסכנות, מחכות כבר למעלה משעה. והיא עוברת לידם, אומרת, אין טעם שתמתינו, אנחנו זכינו. את לא זוכרת שהיא אמרה את זה? עברה לידם, חבל שתמתינו פה סתם, אנחנו זכינו. זה בוש. וואו, אני תעלמתי. ממש מדהימה, והיא יודעת, אני לא צריכה להגיד לכם, אתם רואים איך שהיא... את מרדכי בכל הזדמנות היא נסעה על כפיים, ואיפה שאפשר היה בעירייה ובכל טקס ובכל... ואני חושבת שזה לא רק מרדכי, היא פשוט גאה בעובדים. ובגלל זה רוצים להתקבל, אני עכשיו קיבלתי עוד טלפון, עוד מישהי שרוצה לבוא לעבוד. אני מתה על העובדים שלי.